כשאני תכננתי את החצר הזו בשנת 44, לא חשבתי מה יתפתח שם. אני ידעתי שזה המרחב שעומד לרשות הפעילות חוץ של הילדים. ידעתי פחות או יותר שזה לא יהיה מה שמקובל. כן? לא היה לי חשוב הגינה והפינת חי, אלא היה לי חשוב השטח שבו הילדים יצרו משהו. הרעיון היסודי של החצר גבעות היה שיתוף הילדים בעבודה של הוריהם שבונים יישוב חדש בארץ ישראל. כל פעולה שזמינה לילדים צריכה להיות אפשרות ליצור בה משמעות. ליצור בה משמעות, לא שיש לה משמעות מראש. להגיע תוך כדי מגע הפריטים לרעיונות חדשים. זאת אומרת, משתדלים להביא גם לחצר כל מיני חומרים פתוחים לגמרי, שבהם הילדים יכולים להגיע גם לביטוי רגשי וגם לאיזה שהם הבנות קוגניטיביות חדשות, וקודם כל לעיצוב. ניידות של כל הפריטים בתוך הנוף, שהם יכולים להצטרף למכלולים ולבטא דברים שונים אינדיבידואליים. כל המרחב של החצר מוצף על ידי הילדים. הם מוכרחים ביניהם להגיע להסכמים איפה כל קבוצה עובדת. הילדים צריכים לדעת כשהם עובדים בחצר יקראו דברים בלתי צפויים. הבלתי צפוי זה ממש בסיס של חצר הגבעות. כאן קורים דברים בלתי צפויים. השאלה, איך אתם לומדים להתמודד עם זה? הילדים, הם, כל החיים שלהם זה התמודדות עם דברים בלתי צפויים. ואנחנו לא בכוונה שמים אותם בצמא גפן.